האחריות על הבנים, ואני צריכה קצת את עזרתכם, אוקיי? שתעזרו לי לקחת אחריות על הבנים. אז בואו נעשה כזה דבר. מפה אתם תהיו רמוס, ומפה רומולוס, אוקיי? והאחריות על הבנים, כמו שאימא קוראת לבן שלה, רמוס, רומולוס. יכולים לעזור לי? נעשה את זה רגע אחד? אז הצד הזה. רמוס, רומולוס. יותר חזק. רמוס, רומולוס. בוא הביתה. רמוס, רומולוס. רמוס, רומולוס. אני הזאבה שהעניקה את רמוס ורומולוס. אני השד, אני היד, אני החלב, אני היד שמונפת, אני החרב והמאכלת. אני זו ששותקת קפואה מול הזוועה בזיכרון הבלתי מתכלה. איקרוס, הבן החולם, טבע, ואני ממשיכה להעניק, צפודה בתוך הכנפיים הדוהרות בסיפור שלפני השינה. אני צמיחת האי נחת המתקרה, עמוד התווך, והעמוד מתפורר. המלח אוזל מהעצמות, ואני ממשיכה. ובכל זאת, מכילה ומוכלת, אני הדיו השוטטת בחתימה, האם המעופפת, נכנסת ויוצאת כמטורפת, חוצה שוב ושוב את החצר הפנימית של הלב. אולי בכל זאת אמצא שם משהו מפרפר, מאחורי כיפת הסלע, מאחורי כיפת הפתמה הנוצצת, לא מוותרת. רמוס, רומולוס, רמוס, רומולוס, רמוס, רומולוס. פעם, אתם זוכרים, היה רצון, היה נחשול ענק של תקווה, ומשהו שבא בחשבון, והתפוגג מהר מדי. האין חורר בי את חומת היעדרו. אני נשענת על הגדר, בוהה במדורת הדלת. מה בשער? רק מהלומות והתלהמויות, וליפו זה לשד העצמות. אני היד, אני החלב, אני האם, ואני קוראת לכם. וואו.